דווקא תעשו גם את השאר, באמת שיהיה מוכן. באיור אחד מתואר החדש של אלקטרומגנט המנוי משני חלקים פרומגנטיים. על החלק בעל צורת הפרסה כרוכות 400 כרוכות, אין נראות באיור. בואו נצייר את זה. איזה שנה אתה עכשיו? אביב 2009, שאלה 4. בואו נצייר את זה. סוף סימסטר, אה? היום סוף סימסטר. בסדר, אני יכול להגיד את זה גם בשיעור. אין יותר פיזיקה. גם נראה לי המורה בעצמו הולך לחגוג. נראה לי גם הוא לא יבוא היום. הוא בא, כבר ראיתי אותו. זה מורה להתעמלות, זה כבר מהרבה הבוקר הוא פה. אתה רואה אותו? כל כך היה שמח שהוא ככה בבוקר הולך. כל כך מבסוט. הוא בא חגיגי היום. בטח, נפטר מאיתה. חוצה כחול לבן. לא, הוא פה. נראה, הוא נפטר מהסיוט שלו. הוא פה. אבי, שמעת על התרגיל ש... הוא אמיץ, הוא בא להתפרד מהסיוט. סונו במעבדה? שמעת, בוא נראה. האורך הממוצע של מסלול השטף המגנטי בחלק... אביב, אתה יש איזה שאלה? שימו להם, חבר'ה. כמה חומרים יש פה במעגל המגנטי? כולם רואים שלושה חומרים? אחד, שתיים ואוויר. אוקיי? אז אני אעשה את הטבלה המפורסמת. שתיים זה גם כן מגנט? כן. וגם חומר אחר. אוטומטית אתה יכול לסרטט כאילו? אני יכול כאילו לכאורה לסרטט את זה, כן. להרחיב אותו ו... בדיוק, להרחיב את החריץ האוויר הזה. זה אותו דבר. במעלה החשמלי, זה לא מעניין אותי, זה סתם בשביל הסיפור. שאלה אם זה תמיד יהיה כפול 2. שאלה אם זה תמיד יהיה כפול 2. אני יכול לעשות לך פה חריץ אוויר. מה זה בחיים לא יהיה? לא. כפול 3. 3. מה שאני רוצה, אני אעשה לך כמה חריצים שאני כן, רוצה. כן, אבל... אף אחד לא יעשה את זה כי זה דבילי. אבל בגדול, בגדול יש עד שני חריצים. אבל סתם בשביל הנייר אני אעשה לך גם 10 חריצים, איך פתאום? לא, השאלה מבחינת הגודל, האורך ביניהם, האורך ביניהם. אם תח... נכון. אתה אומר נקודה טובה. תקשיבו רגע. אומרים, אומר דבר יפה. נכון ששני החריצים האלה הם קטנים, טוב, אני צריך לצאת קצת גדול. אבל עקרונית החריצים האלה קטנים מאוד, והמעגל יעבוד. אני יודע שהמעגל המגנטי הוא בעצם מעגל טורי. אני יכול לחבר את שני החריצים האלה להתנגדות מגנטית אחת. אני יכול גם לכאורה לצייר ככה. לעשות את הפרסה, ולעשות את החומר השני ככה. אני כאילו... לחבר, לכאורה זה אמור לעבוד. זה לא בדיוק, למה? כי במעגל המגנטי, ברגע שאתה עושה באמת בפועל חריץ אוויר די גדול, אז כבר כל השטף המגנטי יתחיל להתפזר. אוקיי? אז זה שאני עושה את החיבור של החריצים, זה נכון, במעגל החשמלי. אבל לבנות ממש ככה במעגל המגנטי, לא טוב. זה יכול להיות, זה יכול שלא יעבוד לכם. בסדר? זה הערה טובה. בוא נתחיל לעשות את הטבלה שלנו, אוקיי? יש לי פה שלושה סוגי חומרים. נעשה חומר אחד. חומר שניים. והחומר השלישי כמובן זה יהיה... אוויר. אוויר. אוויר נעשה בצבע... נעשה בצבע כחול, חבר'ה. אוויר. הסליל עשית בעצם, טוב, אין לך עוד זמן. לא, יש לי צבע ירוק. למה נקרא RM1? RM1 לחומר אחד נקרא? כן, כמובן, לפי הדבר הזה. בוא נראה. האורך הממוצע של מסלול השטף המגנטי בחלק אחד, הוא סימן לי את זה, L1 שווה 0.15 מטר. איזה יופי, עשה לי ג'סטה. הכל במטרים, הכל יפה. והאוויר נקרא לו RG? LG או L0, אני אכתוב L0. L0? הוא קרא לזה... R0. הוא קרא לזה L... RM0. RM0. הוא קרא לזה דרך אגב LG, אבל אני אכתוב L0. אתה לא רושם את המספר כריכות? רגע, שנייה. הנה, בינתיים מספר כריכות שתהיה מבסוט. כמה שווה? 400. אין שווה 400, עוד מעט מתעסק עם זה. L2 שווה... זה משהו טוב. L2 שווה 0.03 מטר. שטח חתך בשני חלקי האלקטרומגנט וגם בחריץ האוויר
איזה יופי, נתן לי את זה במטר מרובע. 1.5. לא כל כך טוב שהוא מקל עלינו. יפה אמרת. כן, אם הוא מקל עליך, אז כנראה שהקושי של התרגיל במשהו אחר. זה טוב ששמת לב. שמים לב מהטבלה שמה חסר לי בינתיים? האוויר. האוויר. נכון. זהו, אני שם לב שזה חסר לי. תכף, עוד לא אמרתי לקרוא את הנתונים. A2 שווה 1.5, 10 ומינוס 5. גם האוויר אותו דבר. וגם פה A0 שווה... למה כתבת על A1 10 ומינוס 4? כי זה מטר מילימטר בריבוע, ואז אתה עושה את ה... לא, אתה כתב 10 ומינוס 5. רואים? טעים? והאורך של כל אחד משני חריצי האוויר 0.1 מילימטר. איזה חריצי האוויר מאוד מאוד דקיקים. אז אם יש לי שני חריצים כאלה, אז כמה יש לי? 0.2. 0.2, 10 במינוס 3 מטר. כולם תסתכלו עליי. הוא נתן את האוויר עכשיו? יש לי שני חריצים, כן, שני חריצי אוויר. כל חריץ אוויר 0.1 מילימטר, לא מטר. מילימטר. אז אני קודם כל חיברתי אותם, זה 0.2. מילי. רבע, יחידות בסוף. הנה, כולם מסודרים. איך זה שלב של הכל מסודרות? כי הוא אמר לי. הוא אומר, בשני חלקי. וגם של האוויר, תקרא לסוף. גם אם הוא לא אומר לי את זה, הייתי מבין. איך אתה מבין? כי אם הוא לא אומר אחרת, זה מה שצריך להבין. אם הוא לא אומר, זה אותו דבר כמו... אבל הוא היה פייר, הוא כתב. לא עוד יותר מפחיד, עוד פעם. אתה לא כותב בלגיד בסימון של האוויר בסגרן כפול 2, שלא תשכח. לא צריך, מה מעניין אותי? אתה יודע איך תראה במעגל החשמלי, אתה תראה 3. ושל האוויר מורכב ב-2, מה אכפת לי אם זה מורכב? בשביל המעגל החשמלי די לי ב-3. מה חסר לי פה, חבר'ה? את ה-M. מי הוא R של כל חומר? מי הוא R של אוויר אני יודע, זה לא חוכמה. מי הוא R 0 שווה 1. ומה אני עושה עם שני אלה? אני אשאיר מקום, כי אני צריך אותה. יש מצבים שאתה יכול לשחות בגלל התוצאה שאתה מוצא באוויר. אז למצוא על את המיוע או את ה... לא יודע, אולי בשאלה הזאת ספציפית, אני לא יודע. זה צריך כאילו לעשות כזה קומבינה בשאלה בכדי שתוכל לעשות את זה. אוקיי. אני רואה לפי הטבלה שחסר לי מיוע ארים.